מהי תשובה? איך פועלת התשובה? מהם הגבולות שלה? האם נאצי יכול להתגייר? שאלתי. הרי כתוב שגר שנולד הוא כמו, סליחה, גר שהתגייר הוא כמו קטן שנולד. אדם שמתגייר, אז נמחקים לו כל החטאים שלו. אז האם באמת נפתח דף חדש לגמרי? אנחנו נדבר היום על נושא התשובה, בזה אנחנו עוסקים עכשיו בשבועות האחרונים, בחודש אלול, חשבון נפש עצמי, וביתר שאת נעסוק בזה בראש השנה, בעשרת ימי תשובה וביום כיפור. מהם הגבולות גזרה של התשובה הזאת? התשובה שאנחנו עושים עכשיו, האם יש גבולות כאלה? איך בכלל התשובה פועלת בעולם? הרב משה שטיינברג, שנפטר לפני כ-30 שנה, היה אב בדין, הוא היה דיין ורב בקריית ים, אחרי שהוא עלה לארץ מאירופה, הוא כתב ספר שנקרא חוקת הגר, ושם הוא שואל שאלה קשה ששאלו אותו. בעניין נוכרי, לשעבר חבר פעיל במפלגה הנאצית, יש להניח שבעצמו הוא השתתף בפשעים נפשעים, וכעת הוא חזר בתשובה ורוצה להתגייר. האם מקבלים אדם כזה להתגייר? כותב הרב שטיינברג מאוד יפה. אם לדון מבחינה אנושית ומבחינת הכבוד והרגש הלאומי, פשוט וברור שאין המצפון מרשה לאדם כזה להתגייר. אדם עם דם על הידיים, אין מקומו במחנה ישראל. תמה, תמה יקרא לו, מקומו הרחק מבית ישראל. ואיך אפשר להכריז עליו, אחינו אתה? כל מי שמתגייר, אנחנו אומרים לו, אתה אח שלנו. איך אפשר להגיד אח על הרוצח כזה? אבל, ממשיך הרב שטיינברג, מבחינת ההלכה היבשה, אינני רואה כל מניעה מלקבלו. ויש לי לכך דוגמאות. הנה למשל, קין, הרוצח הראשון בתולדות האנושות. לפי המדרש, הוא אמר, עשיתי תשובה והתפשרתי. שימו לב למדרש, מופיע בבראשית רבה, כף ב', ויצא קין מלפני השם, זה ציטוט מהתורה, אומר שם רבי חמה בשם רבי חנינה, יצא שמח. קין, אחרי שרוצח את הבל, הוא מדבר עם אלוקים ויוצא שמח. פגע בו אדם הראשון, כלומר פגש אותו אבא שלו, ואומר לו, מה נעשה בדינך? אמר לו קין, עשיתי תשובה והתפשרתי. התחיל אדם הראשון מטפח על פניו ואומר, מה? כך היא כוחה של תשובה ואני לא הייתי יודע. תזכרו את אדם הראשון שבעצמו חטא ולא חזר בתשובה, גורש מגן עדן, לא לקח אחריות על מעשיו. אדם הראשון כבר דיברנו על זה, והנה קין מלמד אותו דבר אדיר, הייתי יכול לחזור בתשובה, לא עשיתי את זה. מיד עמד אדם הראשון ואמר, מזמור שיר ליום השבת. המזמור הזה, מלמד אותנו רבי לוי, המזמור הזה, אדם הראשון אמר אותו, ונשתכח, בא משה וחידשו, ואחרי זה דוד המלך הוסיף אותו לספר תהילים, וזה מזמור מפורסם שאנחנו גומרים בשבת, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. על מה טוב להודות להשם? על האופציה של החזרה בתשובה. אז כן, יש אופציה לחזרה בתשובה, גם לרוצח. ממשיך הרב שטיינברג ואומר, ועיין במדרש רבה. כתוב שם בשמות רבה, אמר איוב, בחוץ לא ילין גר. אסור להשאיר בחוץ את האדם שמתקרב את הגר. שאין הקדוש ברוך הוא פוסל לבריאה, אלא לכל הוא מקבל. את כולם הוא מקבל. השערים נפתחים בכל שעה למי שמבקש להיכנס. לא משאירים אף אחד בחוץ. ממשיך הרב שטיינברג ואומר, כתוב גם בשוט בסמים ראש, שמכל האומות מקבלים גרים אפילו מזרע עמלק. עמלק, האויב האולטימטיבי של העם היהודי, כן מותר לקבל ממנו גרים. וממשיך עוד ואומר, ועיין בשס, בגמרא, בגיטין וגם בסנדרין, שמנרון קיסר, מנרון הרשע יצא התנא רבי מאיר. מי זה נרון? האם נרון היה קיסר של הרומאים, או שליח של הקיסר של הרומאים? בכל מקרה יש שם את הסיפור הנורא. למי שזוכר,
למה נחרבה ירושלים, בית המקדש השני נחרב, אחת הסיבות שם זה בגלל הסיפור של קמצא ובר קמצא, שבר קמצא כל כך כעס על אנשי ירושלים, שהוא הלך והלשין לרומאים, ובגלל בר קמצא נחרבה ירושלים. שולח הקיסר, אני לא אקרא לכם בארמית, לא תשברו את השיניים, אבל שולח הקיסר רומאי את נירון לכבוש את ירושלים. ונירון מגיע לארץ ישראל, והוא לא יודע לכבוש, לא לכבוש, אז מה הוא עושה? הוא יורה חיצים. כך הם היו עושים, כדי שיהיה להם סימן, האם לכבוש או לא לכבוש, אז הוא יורה חיצים לארבעה כיוונים, וכל חץ שיורה נירון, אף לכיוון ירושלים. הוא אומר, זה סימן. זה סימן, החיצים נוחתים לכיוון ירושלים, זה סימן שאני הולך לנצח את המלחמה נגד ירושלים. אבל הוא עדיין לא בטוח. אז הוא מתקרב לירושלים, ואז הוא רואה ילד. ילד יהודי, והוא שואל אותו, תגיד, מה אתה לומד? תגיד את הפסוק האחרון שלמדת. דרך אגב, זה דבר שהשתמשו בו הרבה מאוד אנשים, וגם חכמים. אתה מוצא לך מישהו שמסיח לפי תומו, מישהו שמדבר בתמימות, הוא לא יודע מה הוא אומר, אבל אתה מזה מסיק משהו. אותו ילד אמר לנירון, ונתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל. פסוק מספר יחזקאל, וואו, מה קורה פה? מביא נירון קיסר, רגע, רגע, האלוקים משתמש בי? אמר קודש בריחו, ביי לחרו וביתי, האלוקים רוצה להחריב את ביתו, והוא רוצה להשתמש בי? אני צריך להיות המסכן שיחטוף בגלל זה? לא מוכן. ראה בזה סימן, ראה בזה נירון נבואה, כי אלוקים עתיד לנקום בו על כיבוש ירושלים, ברח, כתוב שם בארמית ערק, תראו את המילה בעברית עריקה, לערוק, זה מילה בארמית, והנה הוא בורח, ואזל, אזל זה הלך, ואיגייר ונפק מיני רבי מאיר. נירון קיסר בורח, מתגייר, שימו לב, הרשע הזה שעשה כל כך הרבה צרות לעם היהודי, מתגייר, ומזה יוצא רבי מאיר, התנה הקדוש החשוב. אבל לא רק נירון קיסר, זה הולך ומחמיר. אני מזכיר לכם, למי שאיחר, אנחנו מדברים פה, מי שהתעופף, אנחנו מדברים פה על הרב שטיינברג, שהיה רב בבת ים, לא בבת ים, בקריית ים, ונשאל שאלה, האם אפשר לאדם נאצי להתגייר? ואז הוא מביא דוגמאות אחרי דוגמאות של אנשים רעים, למשל, נבוזרדן, רב הטבחים, אחרי שהרג ושפך דם רבבות יהודים חפים מפשע, עשה תשובה והתגייר. וחזל אומרים, נבוזרדן גר צדק היה. מה הסיפור? חוזרים אחורה לבית המקדש הראשון. נירון קיסר היה סוף בית המקדש השני, נבוזרדן זה סוף בית המקדש הראשון. תראו איזה סיפור נורא, אנחנו מספרים את זה בסיפורי האבלות של שאנחנו לומדים אותם בתשעה באב. נבוזרדן, שהיה אחד ממפקדי הצבא הבבלי, היה שותף להחרבת בית המקדש הראשון במינוס 586, נבוזרדן נקרא שם רב הטבחים. טבח זה לא מי שמכין אוכל, טבח זה מי שטובח, וכמה הוא הרג? 211 ריבו. שימו לב, ריבו זה 10,000. 211 כפול 10,000 זה יותר משני מיליון איש. ובירושלים הרג 94 ריבו, על אבן אחת. עוד קרוב למיליון איש, כלומר הרג יותר משלושה מיליון איש, והוא הורג בשמחה ורוצח, פתאום הוא שם לב דבר מוזר. הוא רואה שהדם של הנרצחים היהודים האלה נוגע בדם שמתחיל לבעבע. הוא לא מבין מה קורה פה. מה זה הדם הזה פה שרותח? הוא לא מבין את זה. ואז הוא שואל את היהודים, תגידו, מה זה אדם פה שרותח? מוזר אדם הזה. הם לא רצו להגיד לו, אז אמרו, לא, זה דם של בהמות ששחטנו פה, זה חם. הוא לא קונה את הלוקש הזה. נבוזרדן מביא בהמה, שוחט שם, והוא אומר להם, זה לא אותו דם. ספרו לי או שאני אורג פה את כולכם. טוב, נספר לך. היה בינינו נביא. היה נביא שקראו לו זכריה. והנביא הזה, לצערנו, נהרג כבר לפני הרבה שנים. זכריה היה הבן של יהוידע הכהן, והוציאו אותו להורג בהוראת המלך יואש. המלך יואש, השרים שלו שם, בגלל שהוא הוכיח אותם על המעשיהם הרעים, אז הם אמרו לו, אין בעיה, נהרוג אותך. עכשיו, זה לא סתם
יואש, מי שהציל אותו, לא נכנס לכל הסיפור שם בספר מלאכים, אבל מי שהציל את יואש בגיל 7 ממוות, זה היה אבא של אותו זכריה, אותו יהוידע, הכהן הגדול, הוא הציל ושמר וגידל ועזר למלך, מי שיהיה אחרי זה המלך יואש, שיהרוג את זכריה. על הכפיות טובה הזאת, הדם של זכריה לא נעצר, הוא כאילו המשיך להיות רותח. אמר, מה? זה הסיפור? אני רוצה להרגיע את, ה, את, ה, את, ה, את זכריה הנביא הזה. מה עשה? הלך ולקח סנדרין גדולה וסנדרין קטנה, והתחיל לרצוח שם אנשים על הדם הזה, הרבה מאוד בחורים ונערות בתולות, והורג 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 תינוקות של בית רבן, והדם לא נרגע. אמר לי, נבוזרדן הרשע אומר לדם כביכול לזכריה, זכריה, זכריה, טובים שבהם איבדים, ניחא לך דאבדין הוא לכול הוא? האם אתה רוצה שאני ארוג פה את כל היהודים? זה מה שאתה רוצה? איך שהוא אמר את זה? תח. הפסיק הדם לרתוח. הפסיק הדם לרתוח, באותה שעה נבוזרדן נבהל, הרהר תשובה בדעתו, ואמר, מה? אם על נפש אחת כך, ההוא גברה דקטל כל הני נשמת, על אחת כמה וכמה. אומר נבוזרדן, אם בגלל אדם אחד שנרצח, שזה זכריה הנביא, הכהן, ככה דברים קורים, אני שרצחתי מיליונים, מה יהיה בסופי? אני לא מאמין. אמר, טוב, אני לא יכול, אני לא יכול, אני חייב לחזור בתשובה. ערק, שוב המילה, ערק, אזל, שדר שטר פרטה בביתה והיגייר. כלומר, הוא נתן צוואה על כל מה שיש לו, והתגייר. שימו לב, נבוזרדן רצח 3 מיליון איש אולי, יהודים טובים, ובכל זאת הוא נקרא גר צדק. מסכם הרב את דברו, הרב שטיינברג, לכן, אם בית הדין משוכנע שהבן אדם הזה, הנאצי הזה, שהוא התחרט בחרטה גמורה וחזר בתשובה שלמה, ומתאמץ בכנות להיכנס תחת כנפי השכינה, ולא מסתתרת איזו כוונה של הנאה אישית או קבלת שררה, אין מצד ההלכה כל איסור לקבלו לחיק היהדות. כך הוא מסכם, אם זה גר צדק, אז מותר. אלא שהרב שטיינברג עורך פה הבחנה מעניינת בין הרגש ההומני, הוא אומר, תקשיבו, מבחינת הלב לא הייתי יכול לגייר אותו. אבל מבחינת השכל, כן, אפשר לגייר אדם כזה. אמנם דרושים כוחות נפש ואומץ, אבל לא רק לנו, גם לנאצי הזה, אם הוא כבר לא נאצי ועבר את הכל ובאמת מתחרט, אז אפשר לגייר אותו. דבר אחד שהרב שטיינברג לא מדבר עליו, וכן אנחנו רואים את זה בהלכה, שיש הבדל בכל זאת. יש הבדל בין שני סוגי עבירות. אומרת לנו הגמרא ביומה, עבירות שבן אדם למקום, יום הכיפורים מחפר. עבירות שבן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. והגמרא שממשיכה, ויש שם תיאור ארוך, ונשלח למי שרוצה, אני כבר מודיע למי שמקשיב לי, אני מעביר שיעורים פעם בשבועיים בערך, ומי שרוצה להצטרף לשיעורים האלה, בשמחה, תשלחו לי הודעה, מי שעדיין לא נמצא בקבוצה, אני שולח רק לקבוצה מסוימת, היום זה היה שיעור מיוחד, לכבוד ראש השנה, אז צירפנו עוד אנשים, פרסמנו את זה עוד, אבל מי שירצה לשמוע את השיעורים, שישלח לי הודעה, נצרף אותו לקבוצה, וגם אני שולח שם, אם תרצו את המקורות לשיעור הזה, מי שירצה עוד להאריך ולהרחיב את הדברים. כתוב שם בגמרא, אמר רב חיסדא, וצריך לפייסו בשלוש שורות של 3 בני אדם. כלומר, אם חטאת נגד האלוקים, תעשה תשובה שלמה, תכף נראה מה זה אומר, ואתה מכוסה. אבל אם חטאת נגד בני אדם, זה לא עוזר לך. אתה צריך לבקש סליחה מהבן אדם. ואם הוא לא סולח לך, אתה צריך לבקש שוב. ולבקש שוב, 3 פעמים, לפני 3 אנשים. ככה צריך. ואם הבן אדם כבר נפטר, אתה מביא 10 מניין לקבר שלו, ואומר, חטאתי להשם אלוקי ישראל ולפלוני שחבלתי בו. תבקש סליחה גם מהנפטר. כלומר, לא נפטרים כל כך בקלות מהעבירות. אם חטאת לבן אדם, צריך לפייס אותו. רגע, אבל איך הנאצי הזה יכול לפייס?
הרי אין שום קבר ללכת אליו. איך הוא יוכל? הרג מיליונים. מה הוא יעשה? עכשיו, אני רואה שולחים לי פה הודעות בפרטי, בצ'אט, זה לא עוזר לי, כי תכף אני סוגר את השיעור, שליחו לי הודעה, זה קשה לי. לא יודע איך אני אשמור את זה. דרך הקבוצה שהתחברתם אליה, תשלחו לי הודעה להצטרף לשיעורים. בכל אופן, יש ספר, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, שנכתב לפני איזה 50 שנה, ספר שנקרא החמנית. את הספר הזה כתב שימון ויזנטל, שימון ויזנטל, שהוא היה צייד נאצים מאוד מפורסם, יותר מ-1,000 נאצים, כן, הוא היה ניצול שואה, הוא נפטר ב-2005, שימון ויזנטל מצליח לתפוס איזה 1,100 ומשהו נאצים, להביא אותם למשפט, הוא האריך ימים, כן, הגיע כמעט לגיל 100, והוא כתב ספר באיזשהו שלב בחיים, והוא כותב ספר מדהים, מדהים, זה נקרא The Sunflower, או בעברית החמנית. בספר הזה הוא מתאר שיום אחד, כשהוא היה שם באיזה מחנה עבודה, נעצרה לידו איזושהי אחות, כן, אחות שם בבית חולים, אמרה לו, בוא, אתה יהודי? תבוא איתי, בבקשה. שימו לב לתמונה, מגיע אותו שימון ויזנטל, עומד לפני בן אדם שהוא חבוש כולו. כל הפנים מכוסים, יש רק חריץ קטן לפה שיוכל לדבר. אומר שימון, מה רוצים ממני? מה הסיפור? והבן אדם ששוכב שם מתחיל לדבר. הוא אומר לו, תקשיב, אני נאצי, אני ביצעתי פשעים אדירים. למשל, היה איזשהו בניין שהיו בו 200 יהודים בפנים, קיבלתי פקודה לשרוף את הבניין ולא לתת להם לצאת. מי שהעז לקפוץ מהחלון, ירינו בו. כך הוא מתאר אותו נאצי שנקרא קארל. בהמשך הוא עוד עשה פשעים, הוא מתאר לו שם את כל הדברים שהוא עשה, ועכשיו הוא מרגיש שהוא הולך למות, כן, הוא נפצע בעצמו, אותו נאצי שוכב שם, הולך למות כל רגע, והוא מבקש שהביאו לו יהודי, כי הוא רוצה להתוודות בפני היהודי ולזכות במחילה. קארל, הנאצי הזה, מספר לסיימון, כן, לשימון, שהוא מבקש סליחה כדי שהוא יוכל למות בשלום. סיימון בהלם, הוא לא יודע מה לעשות עם זה, הוא עומד שם בהלם, הוא בעצמו, כן, כל המשפחה שלו שם נרצחת בשואה, והכל שם דברים נוראים הוא רואה מסביב, הוא לא יודע מה לעשות. אחרי כמה דקות הוא עוזב את החדר, הוא לא אומר כלום, הוא חוזר לצריף שלו, הוא חושב, הוא מלא מחשבות, למחרת הוא חוזר לבית חולים, וקארל כבר מת. ואז הוא מתלבט. שנים אוחז אותו הדבר הזה, הוא תוהה אם הוא עשה את הדבר הנכון. האם זה שהוא לא נתן לו מחילה, הוא מוטרד מההחלטה הזאת. והוא כותב את הסיפור הזה בספר שנקרא החמנית, והוא מתלבט אם הוא עשה את המעשה הנכון. רוב הספר זה לא הסיפור הזה. רוב הספר זה בעצם התשובות של אנשים, זה מאוד מאוד יפה. בקריכה האחורית של הספר, אני רק מצטט, בספר חשוב זה מגיבים לשאלותיו של ויזנטל 53 תיאולוגים, מנהיגים פוליטיים, סופרים, שופטים, פסיכיאטרים, פעילי זכויות אדם, ניצולי שואה, שורדי רצח עם בוסניה, קמבודיה, סין, טיבט. הוא אוסף הרבה מאוד אנשים חשובים מכל העולם, שיענו לשאלה שלו. סתם אני אגיד לכם כבר ספוילר קטן, זה מאוד מעניין, שיש הבדל גדול מאוד בין נוצרים לבין יהודים. הנוצרים, סוג של, ככה לימדו אותם בנצרות, כן, תסלח, ככה צריך לסלוח. היהודים אמרו, מי אני שאני אסלח? מה, אתה פשעת נגדי? לא. לך תבקש סליחה מכל אותם יהודים שאתה רצחת. איך אני יכול לסלוח לך? איך אני יכול לסלוח לך בשם אנשים אחרים? אני עוזב את הספר הזה, תשיגו אותו למי שמעניין אותו לקרוא, זה מאוד מעניין. לפני כ-300 שנה, היה רב גדול באשכנז, במגנצה, ורמייזה, כן, בערים שם בגרמניה, קראו לו חוות יאיר, הוא כותב ספר, והוא גם כן בדיוק שואל את השאלה הזאת, הוא אומר, לא אותו דבר, כן, שאלה יותר עדינה, זה הרבה לפני השואה, כותב, שאל גר צדק אחד מקהילת קודש אמסטרדם, אם מחויב להחזיר גניבה שגנב מישראל, בגויותו, כן? כשהוא היה עוד גוי, הוא גנב מהיהודי. היום מחויב להחזיר את זה או לא. מיד הוא מביא את הגמרא שאומרת, שאמרתי לכם בתחילת הדברים, גר שנתגייר כקטן שנולד. כמו תינוק שנולד, שאין לו שום חטאים, ככה בן אדם שמתגייר, תיאורטית, אין לו חטאים. כל העבירות שעשה,
נמחקות, כי הרי הוא בן אדם חדש. אלא שהוא מדייק שם ואומר בהיגיון, יש לחלק בין דיני אדם לדיני שמיים. כלומר, ודאי שהוא מחויב להחזיר את הגזלה. התשובה היא ארוכה, אני אקריא לכם רק קטע קטן מהתשובה שם של החוות יאיר, של הרב יאיר בחרך. הוא כותב, ויש להמתיק העניין בטוב טעם, כי העניין שגר שנתגייר כקטן שנולד, מפני שקבלת עול התורה ומצוות מחפר על כל תואבות השם אשר עשה, כי בגר שהיה גוי כופר בבורא עולם עסקינן, כמו תשובה מעלייתה, כאילו עשה אותו מעשה ביהדותו ועשה תשובה, לכן לא יועיל לו גירותו בדבר שחייב עליו מיתת בדין, כמו שלא יועיל גם כן בישראל על ידי תשובה. כלומר, הוא אומר שבעצם למעשים שבן אדם לחברו זה לא מועיל. טוב, נסכם לכל מי שהתעופף, לכל מי שהגיע עכשיו, תקשיבו טוב. עד עכשיו הבנו באופן כללי שהמושג תשובה ויום הכיפורים וראש השנה וכל מה שאנחנו עכשיו עוברים, זה עוזר מאוד לחפר על מצוות שבן אדם לאלוקים, אם אתה מבקש סליחה גמורה ואמיתית. אבל מצוות שבן אדם לחברו לא יעזור לך יום כיפור, לא לגר שמתגייר ולא ליהודי שמבקש סליחה. אתה צריך לבקש סליחה מכל אותם אנשים שפגעת בהם. עד כאן חצי השיעור. ועכשיו השאלה הקשה היא בעשר דקות האחרונות, איך פועלת התשובה בעולם? אם אני אכלתי אוכל לא כשר, או חיללתי שבת, איך זה נמחק? אני מדבר עכשיו על עבירות שביני לבין האלוקים. איך זה נמחק? יש מאמר מדהים שמופיע בכמה מקומות, גם במדרש וגם בירושלמי, בגמרא, בתלמוד, מסכת מכות. כתוב שם, שאלו לחוכמה חוטא מה עונשו. שואלים את החוכמה, אדם שחטא, מה העונש שלו? אמרה להם החוכמה, פסוק מספר משלי, שהוא נחשב ספר מהמשלים של חוכמה, חטאים תרדוף רעה. אדם שחוטא, יהיה לו רע. שאלו לנבואה, חוטא מה עונשו? אומרת הנבואה, הנפש החוטאת היא תמות. אדם שחוטא אין לו פתרון. הדרך היחידה שלו להתכפר זה מוות. ככה נביאים. שימו לב לטוויסט. שאלו לקודש בריחו, שואלים את אלוקים, חוטא מה עונשו? אמר להם, יעשה תשובה והתכפר לו. היינו דכתיב, זהו שכתוב, על כן יורה חטאים בדרך. יורה לחטאים לעשות, יורה חטאים דרך לעשות תשובה. כלומר, החוכמה והנבואה יש להם תשובות הגיוניות, אבל מה ההיגיון בתשובה של אלוקים? איך פועלת התשובה? התשובה, השאלה הזאת היא שאלה מאוד קשה, ואנחנו רואים שזה ממשיך ומחמיר, כשאנחנו רואים את כמה אלוקים עושה מאמצים, יש כל כך הרבה מדרשים, וכמה אלוקים משתדל שנעשה תשובה. כתוב במדרש בתנחומה, שאין הקדוש ברוך הוא חפץ לחייב כל בריאה, כי לא אכפוץ במות המת. מה הקדוש ברוך הוא עושה? חוזר ומבקש להם סנגור. אני מצטט מבראשית פרק י' ת' פרשת וירא, שם המדרש אומר, הוא מבקש סנגור ללמד עליהם זכות. אם תמצאו איש, אם יש עשה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. כך אומר ירמיהו, ואני שואל, ובכל זאת, איך זה עובד? מה העונש של החוטא? אז כל הראשונים, והרמב״ם מצוטט ביותר, הוא הכי מפורסם, מתארים שיש מספר שלבים לאדם שחוזר בתשובה, תקשיבו טוב, זה עכשיו רלוונטי לכולנו, למי שלא מכיר, מאוד מאוד חשוב, איך אדם חוזר בתשובה. שלב ראשון, הכרת החטא והחרטה. אנחנו צריכים לדעת שעשינו מעשה לא טוב, צריכים להצטער עליו באמת, על השגיאות שעשיתי, אני מקווה שאני לא אחזור לזה, אני רוצה את השינוי. שלב שני, וידוי. אני מודה בפני עצמי, קודם כל שאני בעצם עשיתי טעות, אבל לא פחות חשוב מזה, אני מבטא את זה כלפי אחרים. אני אומר לכולם, חבר'ה, זה אני שטעיתי. הוידוי הזה בפה לפני כולם מאוד מאוד חשוב. שלב שלישי, עזיבת החטא. עליי להפסיק את ההתנהלות הקודמת שלי, מה שגרם לי לנזק.
צריך להתרחק מהטעות, להתרחק מהדברים האלה. השלב השלישי והקובע, אם אני רציני או לא, זה קבלה לעתיד. כאן המבחן האמיתי. ומסכם שם הרמב״ם בהלכות תשובה פרק ב', איזו היא תשובה גמורה, זה שבא לידו דבר שעבר בו, ואפשר בידו לעשותו, ופרש ולא עשה מפני התשובה. זה בעל תשובה גמורה. כלומר, מתי בן אדם הוכיח שחזר בתשובה באמת? רק אם הגיע לאותה סיטואציה, לאותו מצב בדיוק שנפל בו, והוא לא חוטא, אז הוא הוכיח שבאמת הוא רציני. זו התשובה הגמורה. ועדיין אני שואל, איך זה פועל? איך זה פועל? אני חייב לספר לכם סיפור עוד יותר מרתק. כתוב בגמרא במסכת קידושין, אם אדם אומר לאישה, לא יודע אתם מכירים קצת ההלכות של קידושין, אם אדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי, על מנת שאני צדיק. יש שם רשימה של דברים שאדם אומר לאישה, אני, את מקודשת לי בתנאי או ככה זה עובד ואני צדיק. אומרת הגמרא שם, אפילו אם הוא רשע גמור, אישה זו מקודשת. אנחנו לא מתחסים את זה כאילו זה שטויות, הרי הוא רשע. מה זאת אומרת? שמה הרהר תשובה בדעתו. כלומר, אדם קידש אישה, כן, הוא בא להתחתן, הוא התנה את הקידושין בכך שהוא צדיק. הקידושין חלים. אפילו אם הוא היה רשע לגמרי. וקשה? הרי זה קידושין על תנאי, והתנאי הוא שיהיה צדיק. אנחנו יודעים שהוא רשע, מה זאת אומרת? לא. לא מדובר ברשע גמור, אולי הוא יהיר בתשובה. אנחנו נותנים לו את ה-benefit of the doubt, נותנים לו ליהנות מהספק שאולי הוא חזר בתשובה. הוא היה רשע, ועכשיו אולי ברגע הזה הוא באמת יהיר בתשובה, ופתאום הוא נהיה צדיק, זה מספיק לנו כדי לומר שהקידושים חלים. כן, צריך כמובן שזה משהו רציני, אבל הרהור תשובה מספיק. איך הרהור מוחק מעשים שהוא עשה לפני? איך זה יכול להיות? הרי כבר החוכמה טענה, חטאים תרדוף רעה, והחוטא צריך למות. מה קורה פה? אני שמעתי שיעור מאוד יפה של הרב יעקב שכטר מישיבי אוניברסיטי בארצות הברית. הוא אומר שאולי התשובה לשאלה נמצאת בספרו המפורסם של הרמח"ל, שנקרא מסילת ישרים. במסילת ישרים הוא אומר בדיוק את השאלה הזאת. איך יתקן האדם אשר עיוות? והחטא כבר נעשה, ועונה תשובה פשוטה, ואומנם מידת הרחמים היא, מידת הרחמים היא הנותנת להפוך את הדברים. התשובה תינתן לחוטאים בחסד גמור. כלומר, זה לא משהו טבעי לעולם. זה לא משהו טבעי לאנושות, לאדם. הרי אם אני העלבתי אותך, כמה אם אני אבקש סליחה, זה לא משנה, הסריטה בנפש נשארת, גם אם תסלח לי, עדיין יש שם צלקת בנפש. אבל כלפי האלוקים, יש חסד של אלוקים שמוחק את זה לגמרי. וכך כותב גם רבנו יונה, כבר לפני יותר מ-300 שנה, בספרו הגדול שערי תשובה, כך הוא מתחיל את הספר. כך הוא מתחיל את הספר המפורסם שלו, מן הטובות אשר יטיב השם יתברך עם ברואיו. מן הטובות אשר יטיב השם יתברך עם ברואיו. כלומר, זה משהו שהוא טובה שעושה לנו אלוקים. שהוא לא סגר דלתי תשובה, והוא מביא פסוקים, שובו בנים שובבים, ארפה משובותכם, ושבתה עד השם אלוקיך, כן, בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה, באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. כן, זוהי חסד. מתנת שמיים אדירה מקבל האדם מהאלוקים. אחרי כל מה שהוא עשה, אחרי כל המעשים הרעים, הוא יכול לפתוח דף חדש. אפשר לפתוח דף חלק, אפשר למחוק הכל, לנקות את עצמו מכל הלכלוך והזוהמה, את כל הכיעור הזה אפשר להוריד, אפשר להתחיל מחדש. זוהי מתנה בלתי רגילה. צריך להיות טיפש כדי לא להשתמש בזה. קראתי מאמר יפה של הרב חיים דרוקמן, הוא כותב, התשובה זו פשוט חגורת הצלה. האדם צריך לבחור בחיים. הוא אומר, משל, לאדם אחד שמושלח לתוך המים, והושיט לו הכוורנית את החבל, ואמר לו, תפוס את החבל.
תפוס את החבל, אל תניח אותו, הרי אם תניח את החבל, אין לך חיים. זאת ההזדמנות שלך, זאת ההצלה שלך. אם תעזוב את החבל, חייך עבודים. שום אדם שפוי לא יעזוב את החבל. החבל זה, זה החיים שלו. אותו דבר, אומר הרב דרוקמן, כך אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, כל זמן שאתם מדובקים במצוות, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מה יעזור לכם לחיות אם אתם דבקים במצוות השם? האדם נמצא בעולם הזה בתוך ים, ים של חומר, אני מצטט מדבריו של הרב דרוקמן. הוא אפוף כולו בעולם חומרי, הוא עלול לטבוע בחומריות של העולם. מי זה הקברנית שמושיט לו את החבל? זה האלוקים. מה זה החבל? זה התורה והמצוות. הקברנית מורה לו, כל עוד שאתה אוחז בחבל הזה, לא תטבע, אתה תחיה. האדם שעוזב את החבל, הוא עזב את התורה ואת המצוות. ולמעשה הוא אמור לטבוע. ואף על פי כן, מתייצב הקברנית שוב לידו ומגיש לו חגורת הצלה כדי שלא יטבע, למרות מעשיו. למרות שהוא כבר נזרק אל המים, למרות שהוא עזב את החבל, ניתנת לו האפשרות לעלות חזרה אל הספינה. איזה פלא, איזה חסד אדיר, חסד שאין כמוהו, חסד התשובה. אז כן, החוכמה והנבואה ידעו שזה לא הגיוני. זה פשוט חסד של הקדוש ברוך הוא. זוהי המצאה של השם, אך ורק אם חוזרים בתשובה ברצינות. האדם מועד לעולם. זה אני אומר, כן, זה כבר דברים שלי. האדם הוא, כן, יצר לב, האדם רע מנעוריו. אנחנו כולנו בני אדם, כולנו חוטאים וטועים, האלוקים, רחום וחנון, מכיר בזה שאנחנו עלולים לטעות. למזלנו, השם ברא בעולם את האופציה הלא הגיונית של התשובה. רק חסדו של האלוקים הוא המאפשר לנו למחוק את החטאים לאחר עבודה פנימית אמיתית. זהו, זה הדבר שרציתי להעביר לכם היום. אז לסיכום, הבנו שגם אדם שהיה רשע גדול יכול לחזור בתשובה ואפילו להתגייר. כן, על עבירות שבין אדם לחברו צריך למצוא כפרה, עבירות שבין אדם למקום אנחנו נתכפר, ואדם לחברו צריך למצוא כפרה מאותו חבר שחטאת כנגדו. יהי רצון שנדע לעשות את העבודה הזאת בימים הנוראים האלה שמגיעים עלינו לטובה, ומתוך כך נזכה שאבינו מלכנו יקרא רוע גזר דיננו, ואבינו מלכנו ימנע מגפה מנחלתנו, אוי המגפה הזאת שעכשיו באה עלינו, במהרה בימינו, אמן ואמן.